שלום, שמי חיים. אני הגעתי לדוקטור דרמר בעקבות ניתוח שעשיתי באגיד אכילס, ועם השנים נגרם נזק בחוליות, באגן. נשלחתי לצילום על ידי דוקטור דרמר והתברר שיש באמת בעיה. אני עושה מספר טיפולים ובעקבות כך יש שיפור, עדיין לא מלא, אבל מרגישים את הטיפול, אני מרגיש את הנגיעות של דוקטור דרמר, שבאמת כל טיפול אני מרגיש משהו בגוף. ואני גם שואל את דוקטור דרמר תוך כדי, אחרי הטיפול, ואז הוא מסביר לי בניחותא, וההסברים שלו קולחים, וכל שאלה יש מענה. אני בהחלט ממליץ להגיע, יש טיפולים, יש פתרונות, ויבורך דוקטור דרמר, ואני מרוצה מאוד.